הקדמה לספר הזוהר, אות ט' והנחה מוצא שברוחניות פועל שינוי הצורה כמו גרזן מפריד בין הגשמים וכן שיעור ההרחקה כפי שיעור הופכיות הצורה ומכאן תשכיל כיוון שנתבע בנשמות הרצון לקבל הנעתו כנ"ל, אשר הוכחנו בעליל שצורה זו אינה נמצאת כלל בהבורא יתברך, כי חס ושלום, ממי יקבל? הרי שינוי צורה הזה שהשיגו הנשמות, פועל להפרידם מעצמותו יתברך, כדמיון הגרזן, החוצב האבן, מן ההר. באופן שעל ידי שינוי הצורה הזה יצאו הנשמות מכלל בורא ונבדלו הימנו להיות נבראים. אמנם כל מה שמשיגות הנשמות מאורו יתברך, הרי הוא נמשך יש מיש, מעצמותו יתברך. אם כן נמצא שמבחינת אורו יתברך שמקבלות תוך הכלי שבהן שהוא הרצון לקבל אין הפרש כלל ביניהן לעצמותו יתברך שהרי מקובל להן יש מיש מי ישר מעצמותו יתברך וכל ההפרש שבין הנשמות לעצמותו יתברך, אינו יותר אלא במה שהנשמות הן חלק מעצמותו יתברך. דהיינו, ששיעור האור שקיבלו תוך הכלי, שהוא הרצון לקבל, כבר הוא חלק נבדל מאלוקי, בהיותו נשוא. תוך שינוי הצורה של הרצון לקבל. ששינוי צורה זה עשה אותה לחלק. שעל ידו יצאו מבחינת כל ונעשו לבחינת חלק. הרי שאין ביניהם אלא שזה כל וזה חלק, כאבן הנחצבת מהר. והתבונן היטב כי אי אפשר להעריך יותר במקום גבוה כזה.